מחשב. עמידה חופשית, אפשר להוריד קובעי פלדה, אפשר לעשן. ערב טוב, כל חלי הגדוד. אתה יכול להשתמש במיקרופון הזה אם אתה רוצה. אל תפריע לי. אני רואה שיש פה גם כמה מקומיים. אהלן וסהלן עם חרבין. שומעים אותי טוב? 1-2-6-4-1... שומעים מצוין, תיזהר על הציוד. הציוד שלכם מחויל, אני יכול לעשות איתו מה שאני רוצה. מה אתה עושה? אתה השתגעת? מי אתה בכלל? מי אני בכלל? מי שלא מכיר, אני קצין החינוך של האוגדה. שמוליק, אבל בשטח שמול. בטח ראיתם אותי בשטח, מלווה את האומנים השונים שבאים לבדר אותנו כאן, וכל הכבוד להם. על הנצחק, המפקד. איציק! אתה מכיר אותו? לא. אל תענה לי. שב. לפני הכל, כמה מילים בקשר למצב. המצב לא ברור, המצב... סליחה. האם אפשר לקבל משהו לאכול? בבקשה. לחם. שלילי, אחרי ההופעה. קודם כל, תעבדו קצת בשביל זה. האוגדה נמצאת כעת בקו החדש, ואנחנו נעשה כאן מה שצריך. חיילים בשטח שואלים אותי, מה אנחנו עושים פה? מתי נצא מכאן? אני לא יודע, אני קצין חינוך, אני לא אסטרולוג. ושיהיה לכם ברור כבר מעכשיו, התפקיד שלי הוא לא לענות על השאלות שלכם, התפקיד שלי הוא להביא לשטח אומנים מגוונים, אומנים מכל צבעי הקשת, ואתה מתחיל להגזים קצת? כדי שלא תצטרכו לחשוב בקו החדש מה אתם עושים פה ומתי, תצאו מכאן. ואין שאלות, לפי פקודות מטכ"ל, יותר אין שאלות. חייל שישאל, יענש. אנחנו נמצאים עדיין בארץ אויב, הרשו לי להזכיר לכם, ותהיו ערניים, תסתכלו שמאלה וימינה. אתם הולכים לחרבן, תיזהרו לא לדרוך על מצררים. ואם אני צריך? אל תפריע לי! כמו כן, אין זה סוד שאנחנו מדווחים. מה? ובמידה ותהיה הפגזה, כולנו יודעים היטב מה לעשות. מה לעשות? מה הפגזה? על מה אתה מדבר? אנחנו אומנים. הייתם אומנים. עכשיו אתם הוואי ובידור. אני מאחל לכולנו ערב נעים ותרבותי. ותשב. לחם. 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 שעשועים.